עוד 400 נקודות. לא, פה אם מנצחים, אני עולה. אוי, אבל אני אקבל אחרי המשחק הזה את הריוורד של הנקסוס צ'אלנד האחרון, של ה-30 משחקים. טוב, אני נכנס רגע לחנות של בליזארד לראות זריז מה קורה שם. אתה מכור לזה, אה? מה נסגר? היה לי 110 דולר, עכשיו זה ירד ל-70 דולר. כל מה שהיה לי ב... וואו. באתר, אני רוצה לקנות דברים באתר של בליזארד. מחיר מגוחך. מה המחיר מגוחך? תגיד עוד פעם מה המחיר? יש 60 דולר למשהו שעלה לי 22 דולר, זה סדרה של בובות כאילו שעולים 22 דולר, עכשיו זה עולה 6.60. זה מטורף. בחוץ מזה שיש לי בפייפל מלא כסף, כאילו יש לי בפייפל איזה 60 ומשהו דולר, אם אני קונה ב-60 ומטה זה לא עולה לי כסף כאילו מהוויזה. הלו, אני פעם. הוא לא בא זה? גולד ארבע. רגע, קיבלתי. עזוב, זה לא אומר כלום. נופל פה עם אנשים עזבים. תחשב, זה אומר כלום. אני עוד מעט ברונס בעירולית. נו, אני אומר, זה לא אומר כלום. זה די בעייתי. לפעמים אני נופלת. בברונס, מפתיע. גם בסילבר וגם בגולד, מה? זווה. אני לא מפסיקה להפסיד בעירולית. נו, זה כמו באוברוואץ', אתה נתקע עם... הייתי אתמול בשני משחקים ברנקט באוברוואץ', בלי הילרים ובלי טנקים, והם אמרו שהם בסדר. החליפו לסימטרה. אמרו, הנה היל. זה כמו שהציע, אני אומרת להם, קחו הילר. No need. כן, סתומי. זה רוסים, אני יודע. לפי הזה שאתה. מה זה שם? גזעני. אפשר, לא יודע אם זה כל יום, אבל... אני יכולה בערב, בכיף. כולם נמצאים פה די הרבה, לא? עפנו אחד את השני. רגע, אבל בואו נעשה סדר, רגע, רגע. אפוקה, מה השם שלך שאני ארשום בסט, בנוט פרנד, בנוט. אפוקה? אפוקה? מה השם האמיתי? אדם. קמתי. אני זה אלון. אלון לוקח את כל הפרטים. מספר אישי. מה מידת נעליים, אדם? מי זה מוג'ו? אני. השם אבל. אוי. אוי. לא, כי אז אני זוכר שזה מישהו גם ישראלי, מה אני? לפי השם הזה איך אני יודע שזה מישהו ישראלי? ומה, ורביט, עומרי, כתוב לי... עומרי הוא חבר שלי כבר, אוקיי. כן. רגע, מוג'ו אמרנו איך רואי? איך הגעת למשחק נראה לך? חשבתי שאולי מאנקין הזה האמת, לא הבנתי. או שסתם מונדלית. מוג'ו, מה השם שלך, רואי? כן, רואי. אני פה לא כל יום, אבל לפעמים כל יום, זה תלוי. מה הוא כתב לך ענקים שהוא נעלם שאף לא? או, איזה מעצבן, בלבזת לי את הזמן, לכו תזדיינו, מה שאתה רוצה. הבן אדם, אם היה רואה אותך בוחר נובה, והיה מדבר איתך, אתה צורח, מה אתה בוחר נובה? היא גרועה. נראה לי שעשיתי לו כבר אנפרנד פעם לענקים. אז מי אתם רוצים? אתה רוצה לנסות את הריברן? אני רוצה סמורו. אל תעשו בן לסום, אל תעשו בן לסמורו. שהם לא יוכלו לעשות בן לבריאן. אז למי אני אעשה? ללימינג. ללונארה. למלפוריאן. ללונארה, כן, לונארה זה ציוד. שמעתי? רגע, אבל עדיף לקחת את סמורו, את סמורו מלי, את לבריאן. לא עושים בן לסמורו. לא עושים בן לבריאן ולא לסמורו. רגע, אתה באמת רוצה... אתה רוצה את זה הפוקה? ככה? אל תשחק איתו. אז מו. לא סמור הוא חצי טנק, אז מודן הוא חצי טנק. יש לו מלא חיים. מה הבעיה? הנה, הסיבה הזה פוקע. אני לא מאמין. קח את סמור, נו. אתה לא. איזה מאמין? רגע, צריך... איזה חר. ארטוס הולך ממש טוב עם זוי. זוי. זוי.
כן, סופר סקין המגניב. Victory for the Forsaken. קיצר, נו, מה אני אקח? מלפיוריאן? מלפיוריאן טוב, וגם קרזים טוב, מה שבא לך. טוב, אז אני אקח אותה. מישהו פה יצטרך מנה? אני לא צריך מנה. אוי, מעולה. אבל אם כבר לקחת אותו, אז בהתחלה אני אשמח למנה. זה לבן 13 כזה, אז... רגע, זהו, מה עוד יש לנו? כן, אתה רוצה שניקח. אני יודעת שאז מודן יהיה טוב, לא מנה? יכול לשמור טוב יותר? אני אעזור לך בסטאקים. מעניין. אבל אם אתה רוצה לקחת את זול, אז זה קודם ממש טוב. היא תיסי או ג'ואנה. הם צריכים טנק. או מואלס. שאלה מהם יקחו קיילר. ברייטווינג. ברייטווינג תעשי בן, כי הוא יכול גם לעשות רוויל לסמורו. יו, בא לי לשחק... אומרה. גם קרזים דרך אגב יכול לעשות... אתם משחקים עוברות שלו? לא. הלאה. טוב, נראה אותך מה משם. אלון מת אוברוואץ'. הרנק? טוב, שלח לי את זה איפשהו באיזה צ'אט, בצ'אט המבחוש, בחוד. אני 2200 עכשיו לפגד. וואו. כן, זה, אני אגיד לך מה, אתה נופל על אנשים שכאילו באמת סתומים, לא מחליפים דמויות. אלון, איזה רנק אני שם, אני דיימונד? כן, נראה לי. מה, כדורים? כן. כמו כלב, וואו, כדור. אין משחק, לא מסתכלים יותר. וואו וואו, יש מלא זמן. הייתם ווסט וורלד? נראה. פספסתי את הפרק של היום. מדהים. לא לגלות. פשוט תראה. אחר נראה. סדרה, עדיף שלא תדע כלום. באמת, עדיף לא לדעת כלום. זה הכי כיף. זה... איך נסביר לך מה זה? זה ארוס חצי סדרה. נכון. וואו, הם טובים. זאת אומרת, ראשונים שאתה אומר, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה. אני זוכר שהלכתי למטריקס הראשון לקולנוע בלי לראות טריילר אפילו. יצאתי משם. הלכתי פעמיים, כן. לא חמישה פעם. אבל הייתי עמום, יצאתי עמום מהקולנוע. לא ידעתי אפילו על מה זה, היה מדהים. אתה רואה, אלון, בגלל זה צריכים אישה, שתסביר לכם מה קורה. אישה? ממש אחר כך. כן, אישה. מה קשור? אישה תמיד מסבירה. ההפך, אני ישבתי, הלכתי למפגש, לא, זה היה מפגש. כן, כן, טוב. אלו, סליחה, דוקטור סטרנג' הלכתי, ולידי היו זוג דתיים, אישה וגבר, כאילו, נשואים נראה לי. והיא כל הזמן, היא הסבירה לו והוא הסביר לה, כל הסרט. קשה. לא יודע. כאילו, בקטנה בסדר, אבל כל דבר, אוי, תראה, וואף, אוי, זה, כאילו, דברים מפגרים גם. רגע, אני אעשה כדור? אני לא אעשה כדור. רגע, מי רצה את עזרתי? אני בהתחלה, אבל אחרי זה אני כבר... אבל תגיד מי זה אני, כי... אני אעשה כדור. אתה משחק. רגע, אז מודן, בוא איתי. מישהו יהיה למטה. כן, שלא תהיה לבד האילר. רגע, יש להם סילבנוס. בואו נתפוס סילבנוס. Let's the battle begin! אין כל בעל, רגע, אז תענו... קיצר, מי שרוצה אותי שיגיד את השם של הדמות שלו, קרום זה את הקולות. כן, תסביין, סילבנוס. כן, זהו, זה ייקח לנו זמן, אני גם גרוע בזה. שנייה, תעשה גרוע כלי סילבנוס. אני בא, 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 אני בא. יו, כמעט מתה. פס.
איך אורי אלתי פורטי ללך? איך הסילבנוס הזאתי לא מתה? איך? קיבלת? הנה, סילבנוס בא להרוס אותי למעלה. טוב. אני לא בא למעלה. אז מה אתה מסתבר? הפכת לי כדורים, מה? וואי, האוריל הזאת היא טובה. למטה. אוריל חזק בטירוף אם אתה משחק איתו. כן, אוריל, אני ממש אוהב אותה גם ככה. כן, כן. צ'יט, צ'יט, צ'יט. לא, לא! יותר מדי ארטס, בוא בוא בוא, אתה מוכר. אני אהיה באמצע, יאללה, לך. אני בא לאמצע, בא לאמצע. אוי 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 אם אתה רואה מישהו זה עושה לך משהו. תקשיב לגלוב שלו ואז הגלוב שלו עושה המון נזק. ככה משחקים איזה מודן. אין לי מושג, אבל אם אתה אומר אני מאמין. אז כדי לעשות את הסטקים הוא צריך להרוג מיניאנס עם הגלוב. אה, שמעתי על זה, נכון, אבל לא, אף פעם לא שיחקתי איתו. נכון, אני עולה. כן, אנחנו עושים יותר מדי רומינג. אתה זורק זורק לאמצע? לימינג בא לאמצע, לימינג בא חבר'ה, הם יכולים לשלם עוד שניים, אז תשלמו כבר, לא נעבד את הכל. אף אחד לא למטה עכשיו. ואנחנו יכולים לשלם עוד איזה גם כן. אתה זורק? הם יכולים לשלם, הם יכולים לשלם. איך שלם? הוא עומד לידי ומשלם. טוב, אני חייבת לחזור, לא למות. שאני אקח ככה. אוי, לא יודעת כאן. לא, לא, לא למות. צ'י, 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 צ'י. ריפוי, תודה. אני צריך עוד שנייה. תקד עליו. מה אני סיגר? תמות. לא. תחזרו. וואי, מה את אלה? יואו, לי זה איזה מזל. וואו. אני צריך מנה. עורד, אני עורד. ליזי, יש לך מנה לתת לי? טוב, אני חושבת. אני חוזרת לקחת מנה, אז לא למות. זה מה שכיף אצל סמורו, אין לו מנה. אין, זה ממש שבור דמויות של מנה. לא, שמע, אפשר להרוג אותו די בקלות. פשוט צריך לתפוס אותו וזהו, מה? כן, אבל זה ממש כאילו, אתה לא צריך לחזור כאילו, רק ל... זה ארטס. יש לך אילר טוב. ראיתי, ראיתי איפה. בן טס, קבל מנה.
לא. Thank you.
wish to be spared. Battle rages. Shatter their constructs. Deliver the gems to my altar. Your enemies.
consider your flame extinguished. MVP.